אקשן. בוקר טוב, אהוב שלי. המאמר שלך פורסם, מזל טוב. קיטי, זה נראה לך מצחיק. את לא מבינה שהמאמר הזה לא משנה, שאין לי קריירה יותר. מה? על מה אתה מדבר? זה השיא של הקריירה שלך. עזבי אותי מהשטויות שלך, יש לי חקירה על הראש. מה חקירה? יואב, מה עשית? זה שאת אשתי לא אומר שצריכה להעמיד פנים שהכל בסדר. אני באמת לא מבינה אותך, יואב. אני יוצאת. קאט.